דקי כשהיה לי בקיבוץ גם כן, וזכרתי שיש שם גם שירי אהבה כמו ציפ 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 משהו כזה, ואמרתי או, ספר שירי אהבה, זה מתאים, וקניתי את הספר וביקשתי שיעטפו לי יפה כי זה מתנה, והמוכרת מצאה איזה עיתון חדש כמעט וקשרה אותו עם גומי, ונסעתי לבית השיטה, ובערב ביקשתי מחצרוני, המדריך שלי שם, את האופניים שלו לבקר חברים בעין חרוד, ונסעתי עם האופניים על הסבל, ואני מגיע לעין חרוד, לחדרה של אותה בחורה, עליזה שמה, ואני מוריד מהסבל את הספר, ואני מסתכל עליו, ואני אומר, כל כך דק, אני אכנס איתו, היא תזרוק אותי מהחדר, זה מתנה כזאת דקה, מביאים איזה קמצן אני, תחשוב, מה תחשוב עליי? אז החלטתי, אני לא חייב להביא לה דווקא בכניסה. כשאני אצא מהחדר, אני... לפני שאני אלך, אני אתן לה, אם היא תזרוק אותי, אז זה כבר מחבטתי, כבר אחרי הכל. ואני באמת מחביא את הספר בין השיחים ונכנס לחדר, והיא רואה אותי, אומרת, פוצ'ו, איזה הפתעה, מתנה יותר יפה מזאת, אני לא חלמתי לקבל. אז היא מראה, מה זו מתנה כזאת יפה, אז חשבתי, מה אני צריך להביא לה את המתנה, השם שמוזרת שם. וכך קרה שבאותו ערב חזרתי לבית השיטה, גם עם הספרון הזה, כדי לא כל כך את השם שלי, אבל אמרתי, אני אביא לה בכל זאת מחר, ביום השני כבר לא נורא לקבל את זה, נסעתי שוב עם האופניים ועם הספר למחרת, ושוב לא הייתי מסוגל לתת, הכבאתי אותו וכל הזמן חשבתי מה אני אגיד לה, איך אני אתנצל, איך אני אסביר שבכל הפולה לא היה משהו אחר, והתקציב מלא מחשבות האלה, ולא נתתי לה את הזה, וחזרתי גם ביום השני, וכל השבוע שהייתי בבית השיטה, ערב ערב נסעתי אליה עם הספר וחזרתי עם הספר. והנה הערב האחרון, ואמרתי, הערב אני נותן לה ואימא. ואני נכנס לחדרה, הפעם עם החבילה הזאת, ואני מניח את זה על השולחן, ככה באפגנה, שהיא תשמע ותראה שהבאתי משהו, ואני רוצה להסביר לה שזה מה שהיה, ואז אני רואה שהיא מסתכלת עליי במבט, לא כתמול שלשום, ואומרת לי, פוצ'ו, אני יכולה להגיד לך משהו? אני אומר לה, בטח, בשביל מה יש חברים אם לא כדי להגיד מה שרוצים אחד לשני? ואז היא אומרת, תראה, אני כל הלילה לא ישנתי, לא יכולתי להירדם. אני לא יודעת מה קרה לך, אתה כבר לא אותו פוצ'ו שהכרתי. אתה כל הזמן חושב על משהו, אתה נמצא באיזה עולמות רחוקים, אני מדברת ואתה לא מבין מה שאני אומרת ולא עונה לעניין. ובכלל, אתה כבר נהיית רציני, כבד כזה, ואני ציפור, אתה יודע, אוהבת לעוף, לרחף, לשמוח. אני חשבתי על זה שאנחנו לא מתאימים, ואני מציע שנשאר ידידים, אבל לא חברים. כששמעתי על זאת, אז נפלה לי אבן מהלב. כי אם אנחנו ידידים, אז אני לא חייב לתת לה מתנה בכלל. נכון? מה? אני רוטשילד שאני הולך וקונה לכל מיני, יש לי המון ידידים וידידות ליומיים ולילות. ואמרת לה, שאני יש דווקא ישנתי טוב בלילה, לא חשבתי על כלום, אבל אם היא חשבה גם בשבילי, אז אני אקבל את הדין ונשאר ידידים. ובסוף הערב כשיצאתי החלטתי בכל זאת להשאיר את הספר על השולחן כבר, שישאר, ואני משאיר אותו ונפרד בינה ו... אני נותן נשיקה באוויר בתור ידיד ועולה על האופניים, ואיך שאני רק מתרחק גם בסיבובים היא רצה אחריי וצועקת, פוצ'ו, שכחת את המחברת שלך. אז אם היא קראה לזה מחברת, אז אמרתי, זה מחברת לא מביא מתנה בכל זאת, אפילו ידידים. ואמרתי, או, תודה, ולקחתי, וכך קרה שגם ביום האחרון חזרתי עם הספר ואני מחזיר את האופניים למרפסת של חצרוני ושואל את עצמי, מה אני אעשה עכשיו עם הספרון הזה, הרי יש לי בקיבוץ, יש לי כבר כזה, והמזוודה ארוזה. אמרתי,
ניתן את זה למתנה ליצחק חצרוני. וככה היה לי עת, תמיד יש לי עת בצד, אז פתחתי את הגומי, היה קל לפתוח, ותלשתי את הדף הראשון עם ההקדשה שכתבתי לעליזה, וכתבתי הקדשה חדשה ליצחק חצרוני, ותודה על התורה שהרבצת לי ועל האופניים, משהו כזה, והכנסתי לו את המתנה מתחת לדלת לחדרו, וכאן תבינו כמה דק זה היה שבעבר מתחת לדלת. ולמחרת בבוקר אני כבר יושב באוטובוס, והנהג מתניע, והצועקים לו, חכה עוד מישהו בא, ואני מסובב את הראש אחורה, ואשר יגורתי בא לי. יגורתי זה בסדר? כן. חצרוני רץ אחרי האוטובוס ומנפנף ביד, ואני רואה אותו ואומר, למה אני אידיוט כזה? למה אני מטומטם? למה אני תמיד מקלקל הכל? הוא לימד אותי כבישת זיתים, והכל, הוא לא הסתיר שום סוד מקצועי, לימד והורה לי והדריך אותי, ואני בסוף הולך ונותן לו איזה ספר אידיוטי, מתנה, ספר שירים, שאין שם אפילו עץ זית אחד בשירים האלה. חיים חפר בכלל אין לו שמות של עצים ופרחים בשירים שלו. על אחד כמה וכמה עץ זית או זיתים כבושים, בטח לא. ואז אני נותן ומקלקל את כל הרושם ואני מוכל את עצמי, ואחר כך אני אומר, למה אני תקף רואה שחורות? אולי הוא נוסע לחיפה, ואני כבר חושב שהוא בא לצעוק עליי או משהו כזה. אבל את הביטחון אני מתכווץ במקומי ככה, מצטמצם, ואני שומע את הצעד הכבד שלו על המדרגות המכונית, ואני מחכה שהאוטובוס ייסע, והוא לא זז, ואני מתכווץ עוד יותר, והוא לא זז, מה קורה? ואני, לרגע אני מרים את העין להסתכל, ואז הוא לקד אותי, ואמר, הנה אתה, ככה, אם הצביע עליי, וצעד לעברי בצדים הכבדים שלו, ואני נהייתי עוד יותר קטן, וכשהוא הגיע עד אליי, הוא הרים את היד, ואני אינסטינקטיבית הרמתי גם כן את היד, ואז הוא תפס לי את היד, פתאום והחזיק ככה, ואני לא ידעתי מה הוא רוצה, ואז הוא אומר לי, פוצ'ו, איזה מזל שתפסתי אותך, אתה לא יודע מה אתה עשית לי. אני 20 שנה מלמד כבישת זיתים. היו לי אולי 100 תלמידים, ואף אחד מהם לא חשב להביא לי איזה מתנה, איזה שי קטן. אתה היחיד והראשון שבאת, ואיזה ספר נהדר, איזה שירים נפלאים. אני ישרתי בבית שימוש וקראתי עכשיו את כולם, והוא ככה אמר את זה, והיה כל כך נרגש, ועד שזלגו לו ממש דמעות והוא בכה, והנוסעים ששמעו את השיחה הזאת, גם הם הזילו דמעות ובכו, והנהג בכה, והאוטובוס בכה, ובבית השיטה אומרים שמאז חורבן בית המקדש לא הייתה בכייה כזאת כמו אותה בכייה בעמק יזרעאל שקרה באותו היום. אוקיי, אין חרב.